מה קורה חברים? כאן דמיינר ואנחנו באתגר, רק האתגר הימני. כאילו רק הקלף הימני. בדראפט צ'אלנג', קלאסיק דראפט צ'אלנג'. אז יאללה בוא נתחיל. אוקיי, רק הימני, אני לא מאמין. אני בוחר רק את הימני. לא! אני לא מאמין. לא! לא! יוי ואבוי. אני כבר אומר לכם, הלך עליי באתגר הזה. וואו, אין לי בבעיה פה. קצת התדפק. לא נייט, לרזל. מה עכשיו אין? וואו, בואו נדע, תקשיבו. קלף מסריח הזה מאוד מיליון את החיים, מטורף. וואו, מה אני מתכוון לעשות פה? וואו. בום. לא! לא, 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 לא! בסה. טוב, איתי אותו מהוויץ', נכון? מקווה שהוא יותר... אוי, לעזאזל. חייך, אתה מעצבן. הופה, אכל אותה, ניצחתי אותו, בום! יאללה, נחזור קרב אחד אחרון. אוי ובוי. נו באמת. מה? אוי ובוי, אין לי סיכוי לנצח באתגר הזה. אם פתאום יש לי אלקטרו וויזרד בשמאלי זה אי אפשר. דרך אגב, אחרי שאני מסיים את הסרטון הזה, אני ממשיך את האתגר ולוחץ כל הזמן על הימני. אוקיי, בוא נעשה דאבל וויזרד סתם ככה. יצא לי גרוע. מה? אין איך לתאר דבר כזה. יש! מעצבן. מה? לאן אתה הולך? אוי, שיט! זהו, בוא עושה פה כאילו נשחק מעצבן כזה. אולי יש לו ספארקי. ספארקי? אני לא מאמינה. וואי, מה עשיתי? לא, לא, לא. וואי. אני יודע מה הוא מתכוון לשים ולקירי. לא! למה? זהו, אני מת פה, אני אומר לכם. אין סיכוי. אין מצב בכל היקום הזה שאני מנצח פה. טוב, בוא נעשה את זה סתם זאפ פה על הספארק. טוב חברים, זה היה הסרטון היום. אל תזכור להשאיר לייק וסאב. אז יאללה ביי.